שלום, שמי אשר מוסני, ובסרטון זה אנחנו נראה את המערכת של הפיכת כיוון סיבוב למנוע בעזרת לחצנים. נראה את הסרטוטים של מעגל הכוח ומעגל הפיקוד, ואז נראה את מעגל הפיקוד אנחנו נעביר לדיאגרמה צולם כדי שנוכל לעשות את זה בבקר מתוכנת. בואו נתחיל. בסרטוט כאן אנחנו רואים את שני חלקים. חלק ראשון זה החלק של מעגל הכוח, כלומר שלושת הפאזות שנותנות לי את הכוח למנוע לפעול דרך שני קונטקטורים, C1, C2, ממסרים. כאן אנחנו רואים רק את המגעים של הממסר, כאשר מי שמפעיל את הסליל עצמו, את C1 ו-C2, זה מעגל הפיקוד. מעגל הפיקוד הוא בעצם נותן פקודות למעגל הכוח איך לעבוד. ומה שאנחנו רואים כאן, את C1 ו-C2, זה בעצם מי נותן את המתח לסלילים של הממסר, שברגע שיקבלו מתח, המגעים ישנו את מצבם. בואו נראה קודם כל מה יש לנו פה במערכת, ואז נראה איך זה עובד. אז משלושת הפאזות, אנחנו עוברים דרך המפסק הראשי ופיוזים, נתיחים, ואז שלושת הפאזות יורדות, עוברות דרך האוברלוד לכיוון המנוע. אבל איך הן יורדות למטה? אפשרות אחת ש-C1 סגור, כל המגעים ימינה, אפשרות שנייה ש-C2 סגור, כל אחד ימין. אז מה ההבדל ביניהם? בואו נראה. ניקח קודם ונסגור את C1. ונבדוק את מהלך הזרם מהפאזות לכיוון המנוע. נתחיל עם ה-R. ה-R יורד כלפי מטה ומגיע ל-U. ה-S יורד למטה ו... עובר דרך הממסר ומגיע ל-V, וה-T יורד למטה ומגיע ל-W. ננתק את C1 כרגע ונחבר את C2 ונראה מה קורה. אז עכשיו שלושת אלה מחוברים, ובואו נראה כרגע את המעבר הזרם. מה-R הפעם יעבור לי דרך קונטקטור C2 ויבוא ל-W. בואו נראה את הכחול. הכחול מה-S יורד למטה ומגיע ל-U. והירוק מגיע מה-T, הפעם עובר דרך C2 ומגיע למנוע. שימו לב שבמקרה כשסגרנו את C2, אז סליחה, הפאזות R ו-T החליפו מצב. בהתחלה הפאזה R הייתה ל-U, וכשאני מחבר את C2, פאזה R מגיעה בעצם ל-W. אותו דבר גם כאן. C1 סגור, אז ה-T מגיע ל-W. כש-C2 סגור, ה-T מגיע ל-U. ומכיוון שהחלפתי שתי פאזות, המנוע מסתובב לכיוון הפוך. זה היה מעגל הכוח. בואו נעבור למעגל הפיקוד ונראה איך זה קורה. בואו נבין קודם כל את כל החלקים. כאמור, C1 זה השליטה על הסליל של קונטקטור C1. C2, לגבי C2, זה סיבוב ימינה, כלומר ברגע שזה יקבל זרם, C1 יופעל, יעביר את כל המצבים, את כל המפסקים שלו ימינה, את כל המגענים, ואז יפעל ימינה. ובאותה צורה, שמאלה, כאשר C2 יופעל, הוא יעביר את המגענים שלו ימינה, וכל הזרם יעבור לכיוון המנוע דרך C2, והמנוע יעבוד שמאלה. יש לנו כאן את ה-E7, שזה ה-Overload, ועכשיו אנחנו צריכים להבין כל אחד ואחד מהלחצנים מים. כדי להתחיל להבין מה זה כל לחצן ולחצן, נשאל מה צריך לקרות, או מה צריך, איזה מפסקים צריכים להילחץ או לא להילחץ, על מנת שאחד מהקונטקטורים האלה יעבוד. בואו נתחיל את C1, נתחיל להפעיל את המנוע ימינה. כדי שנפעיל את המנוע ימינה, צריך לזרום לי זרם מכאן לכיוון המנוע. אז מה צריך להיות כדי שיגיע לי לכאן זרם? בואו נתחיל. המגע הזה סגור, אם הוא ייפתח, כלומר יש לי אוברלוד עומס יתר, אז לא יעבור זרם. אותו דבר, זה normally close, עובר דרכו. כלומר, אם אני רוצה שהזרם יעבור למטה, B2 צריך להיות לחוץ. ברגע ש-B2 יהיה לחוץ, יעבור לי זרם ו-C1 יופעל. אנחנו יכולים להסיק מכך ש-B2 הוא בעצם לחצן הפעלה ימינה, כי מכיוון שברגע שאני אלחץ עליו, יעבור זרם לסליל של C1, והמנוע יעבוד ימינה. נרשום את זה ליד המפסק.
שנדע שבי-2 ליד הלחצן. ברגע שבי-2 נלחץ, אנחנו נפעיל את המנוע ימינה. יש גם כמה תנאים נוספים. כאמור, דיברנו על אוברלוד. ברגע שיש לי עומס יתר, זה נפתח והמנוע יתנתק, ימינה יתנתק. מה זה? ברגע שאני לוחץ על זה, זה לחצן, יפסיק הזרם לכיוון המנוע, ואז לכיוון הסליל של מנוע ימינה, ואז בעצם הוא יפסיק. כלומר, בי-1 הוא עצירת המערכת. אבל מה יקרה אם אנחנו נרים את האצבע מבי-2? כאמור, זה לחצן. כלומר, ברגע שלחצתי פה, עובר זרם ו-C1 עובד ימינה. אבל אם אני ארים את האצבע, יפסיק הזרם. ולכן, אם אני רוצה שיהיה לי עבודה קבועה, מה שאנחנו נעשה זה לחיצה כאן, תפעיל את C1, ו-C1 ייסגר גם כאן. זה מגען של C1. ואז ברגע שהפעלנו את C1, C1 13-14 נסגר, ויש לי בעצם איזשהו מעקף שעוקף לי את B2. הדבר הזה נקרא החזקה עצמית. אני חדד את זה יותר. אם אני לוחץ על B2, זורם לי זרם ומפעיל לי את C1. ברגע ש-C1 עובד, זה נסגר. ואז עובר לי זרם גם דרך כאן. ברגע שאני אקח ואני ארים את האצבע מהמגע הזה, כל מכאן לא יעבור לי יותר זרם, וכל הזרם יעבור לי מכאן. כלומר, עשיתי איזשהו עיקוף מסביב לבי-2, שהכוונה, ברגע שהרמתי את האצבע מבי-2, שעדיין ימשיך לזרום לי זרם דרך המגען של C1, שיחזיק לי את C1 עצמו, ולכן הוא נקרא החזקה עצמית, וישמור עליו. איך אני מנתק את זה בכל זאת? ברגע שאני לוחץ על לחצן עצירה, מתנתק לי הזרם לגמרי, ואז בעצם כל המסלול הזה כבר לא קיים, ולכן C1 נחבא. במקביל ל-C1 אנחנו רואים גם מנורה שהיא מציינת מתי המנוע עובד ימינה. אותו דבר גם פה, יש לי את H3 שמחובר במקביל ל-C2 שמציין לי מתי המנוע עובד שמאלה. אז מתי המנוע עובד שמאלה? באותה מידה כמו שעשינו לימינה, בואו נראה מה המסלול שאנחנו צריכים ללכת כדי שיעבור לזרם ל-C2. אז בואו נראה. דרך האוברלוד, B1 שהוא כאמור העצירה, יורד למטה ומגיע למפסלה הלחצן הזה. מה זה הלחצן הזה? זה לחצן B3. כלומר, אם אני רוצה שיעבוד C2, אני חייב ללחוץ C3, המגע הזה ייסגר, ואז המנוע יעבוד שמאלה. גם כאן יש לי החזקה עצמית, ברגע ש-C2 עובד, מגעים 13-14 נסגרים, והזרם עובר לי דרך כאן, ובעצם הוא עוקף לי את הלחצן B3 שהוא מפעיל שמאלה. ואז גם אם אני ארים את האצבע מ-B3, וכל זה לא יהיה פה זרם, עדיין יהיה לי זרם דרך המגע של ה-C2, של ההחזקה העצמית שלו. ברגע שאני אלחץ על B1 לעצירה, אז בעצם כל הזרם ל-C2 מפסיק, והמנוע לא יעבוד יותר שמאלה. אז בוא נרשום ליד B3 שהוא הפעלה שמאלה. אז אחרי שהפעלנו את C1 ו-C2, בואו נבין עוד דברים שיש לנו כאן במערכת הזאת. שימו לב על B2 הפעלה ימינה. כשאני מפעיל ימינה, זה נסגר. לעומת זאת, זה נורמלי קלוז. כלומר, ברגע שלחצתי על B2, זה נפתח, ולא מאפשר לי להפעיל שמאלה, כי אני לא רוצה להפעיל את C1 ו-C2 בו זמנית. אני לא רוצה להפעיל ימינה ושמאלה בו זמנית. המנוע יישרף. ולכן, ברגע שלחצתי על B2, זה נפתח, ואני לא יוכל להפעיל את המנוע שמאלה. אותו דבר לגבי B3. כלומר, ברגע שלחצתי על B3, זה גם נסגר. הקבקוב אומר שזה אותו מפסק, מגנים שונים. ברגע שלחצתי, זה נסגר ומפעיל את C2. אבל זה נפתח, ולכן אני לא אוכל להפעיל את ימינה ברגע שהפעלתי את השמאלה. דבר נוסף, ברגע ששמאלה כבר עובד, C2 עובד, המגע הזה יהיה פתוח. C2 מפעיל את המגנים שלו, זה אחד המגנים שהוא נורמלי קלוז. ברגע ש-C2 עובד, זה ייפתח.
ואז גם אם אני אלחץ על B2, לא יעבור לי זרם ל-C1, כי C2 עובד. ו-C1 פה אותו דבר. ברגע ש-C1 עובד, זה פתוח. אם זה פתוח, אין אפשרות להפעיל שמאלה. שוב, על מנת למנוע הפעלה בו זמנית, ימינה ושמאלה, ולשרוף את המנוע. נסכם את מה שראינו עד עכשיו. לחיצה על B2 תפעילי את C1, C1 יסגור את המגע הזה, יש לי החזקה עצמית, אני מרים את, את האצבע מהלחצן הזה, עדיין C1 עובד. ואותו דבר לגבי שמאלה, לחיצה על B3 יפעיל את שמאלה, ועם החזקה עצמית על המפסק הזה, על הלחצן הזה. נוסיף מפסק למערכת הזאת ונראה מה המשמעות שלו. נוסיף את המפסק, לא לחצן, מפסק B6, ונשים אותו פה. מה יקרה? בעצם יצרנו פה איזשהו מפסק שלא מאפשר לי את ההחזקה העצמית. ברגע ש-B6 יהיה פתוח, שימו לב, זה לחצן, זה מפסק. ברגע שהמפסק הזה יהיה פתוח, לא יעבור לי זרם דרך כאן, כלומר לא תהיה לי החזקה עצמית, לא ל-C1, ולא תהיה לי החזקה עצמית ל-C2. ברגע שאני אסגור את המפסק הזה, אז אני אאפשר החזקה עצמית. מה זה בעצם עושה? אם אנחנו סוגרים את המפסק, המערכת עובדת כמו שאמרנו עכשיו, עם החזקה עצמית. לחצנו על אחד מהלחצנים B2 או B3, והמנוע עובד ימינה או שמאלה, קבוע, גם אם אני מרים את האצבע. לעומת זאת, אם אני פותח פה את המפסק הזה, לחיצה על הלחצן B2 או על B3, אפילו בהתאמה את C1 ו-C2, אבל רק לכל עוד אני לוחץ על הלחצן. ברגע שאני ארים את האצבע, מכיוון שזה פתוח, לא תהיה החזקה עצמית, והמנוע לא יעבוד לא ימינה ולא שמאלה. כלומר, B6 הוא בעצם מאפשר לי הפעלה רגעית של הימינה או שמאלה, בהתאם לזמן שאני לוחץ על לחצן ההפעלה. זה מאוד דומה למיקסר או שייקר, שיש שם לחצן שהסכין מסתובבת באופן קבוע, ויש גם לחצן שעושה רגעי, לחצנו, המנוע עובד, הרמנו את האצבע, הוא לא עובד. וזה בדיוק המשמעות של B6. אז בואו נרשום את זה. הפעלה רגעית של המנועים, של ימינה או שמאלה. אז עד כאן בעצם ראינו את מעגל הכוח, ולמה C1 ו-C2 הופכים את הכיוון הסיבוב, ראינו את מעגל הפיקוד, את הלחצנים והמפסקים, איך אנחנו מחברים אותם. אבל אם אני רוצה לעשות זה עם בקר מתוכנת, כלומר את כל מעגל הפיקוד החשמלי הזה, להעביר בעצם לדיאגרמת צולם. אז בואו נראה איך עושים את זה. בואו נתחיל בסרטוט דיאגרמת הסולם. יש לנו בעצם שתי יציאות, יש לנו C1 ו-C2. נצייר קודם כל אותם, סליחה, 4, כמובן ש-H2 ומנורות ו-H3 הם במקביל ל-C1 ו-C2. אז בואו נצייר קודם כל אותם. יש לנו קודם כל את C1, במקביל אליו יש לי את H2, ויש לי את C2, ובמקביל אליו יש לי את H3. עכשיו נראה מה התנאים להפעלה של כל אחד ואחד. אנחנו נלך לפי הסדר של הלחצנים. כאשר יש לי ומפסיקים, כאשר יש לי מפסיקים שהם normally closed, נצא אותם כ-normally closed, ולחצן ומפסק כ-normally open, נצא אותו ב-normally open. ולכן לפי הסדר, נתחיל. יש לי את E7 שהוא normally closed, B1 שהוא normally closed, B2 שהוא normally open, B3 שהוא closed, ו-C2 שהוא קלוז. אני חוזר עוד פעם, E7, E7, B1, B1, שניהם בנורמלי קלוז, B2 הוא פתוח, B2 נורמלי אופן, B3 סגור, C2 סגור, ואז אני מגיע ל-C1 והפעלתי אותו. בנוסף, במקביל ל-B2 ול-B3, במקביל לשניהם, יש לי את B6 שהוא פתוח ואת C1 שהוא פתוח. ולכן, במקביל ל-B2 ו-B3, אני אעשה את B6 שהוא פתוח, ואת C1 שהוא גם הוא פתוח. בצורה דומה, אנחנו נראה את התנאים של C2, כלומר מהזנה ל-C2. בדיוק את אותו דבר. E7, normally closed.
לאחר מכן B1 normally closed, B2 normally closed, B3 normally open ו-C1 normally closed. נסדר את זה קצת ונראה שוב, E7 normally closed, B1 normally closed, B2 המגע הזה שלו normally closed, B3 פתוח ו-C2, סליחה, C1 סגור. C1 סגור. ואז אני מפעיל את C2 ואת המנורה שלו. גם כאן, במקביל ל-B2 ו-B3, יש לי את B6 ואת C2. בדיוק כמו שהיה לי כאן. כאן היה לי B6 ו-C1, וכאן במקביל יש לי B6 ו-C2. ולכן נעשה את זה גם פה. B6 ו-C2. וזה כל הסיפור. אנחנו יכולים לדמיין את זה, אם אנחנו ניקח את הסרטוט הזה ונסובב אותו. בעצם קיבלנו משהו מאוד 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 דומה. קיבלנו את C2 ו-C1, את כל המסלול להפעיל את C1, ואת כל המסלול להפעיל את C2. אז אפשר לדמות את זה גם כאילו אני מסובב את זה ב-90 מעלות. לסיכום, ראינו את מעגל הכוח ואיך C1, C2 גורמים לשינוי סיבוב של המנוע, כיוון סיבוב של המנוע. כדי להפעיל את C1 או את C2, הלכנו אחורה כדי לראות מה בעצם, מה צריך בעצם לקרות על מנת שכל אחד מהם ייסגר. במקרה של C1 זה צריך להיות סגור, במקרה של C2 זה צריך להיות סגור. את ההחזקה עצמית ואת ההפעלה רגעית. לסיום, חשוב לרשום מעל כל אחד מהלחצנים לאן אנחנו מחברים אותו לבקר. למשל, את זה ל-I0, את B1 נגדיר כ-I1 וכן הלאה. I2, I3, את ה-C אנחנו נגדיר Q0 וזה Q1, Q2 ו-Q3, ולכן C2 מכיוון שהוא Q1 אז גם כאן זה יהיה Q1, ו-C1 הוא Q0, כאן זה יהיה Q0, ואותו דבר גם במגעים האלו. חשוב מאוד כן לצייר את הדברים האלה כדי שנדע אחר כך בדיאגרם הצולם שאנחנו רושמים בתוכנה גם את התפקיד של כל אחד. אני ממליץ גם לרשום את ההסברים, הפעלה, עצירה וכן הלאה. בסוף אנחנו נקבל את התוכנה הבאה. שימו לב לסימונים של היציאות Q0, Q1, Q2, Q3, I0, I1 ואת השמות שלהם וההלימה בין התוכנה לבין המעגל הפיקוד על ידי לחצנים. בהצלחה.